שלום וברכה, בקר טוב, uh, ברוך השם, היום אנחנו לומדים uh, מתוך הספר ברית הנישואים של הרב יצחק גינזבורג, ברוך השם בתקופה האחרונה משתדלים ממש כל היום ללמוד את הספר, ספר uh, נפלא ביותר, כן, ספר יסוד של הרב בנושאי uh, זוגיות, חיי, חיי הזוגיות, התחלנו בהתחלה מלימוד כללי, <coughs> סליחה, התחלנו בהתחלה מלימוד כללי של הספר, התחלנו, הספר התחיל באמת קצת ב... בזווית היותר אישית, בזווית הנפשית, מה שנקרא, כן, של תיקון עמידות, שלום בית, ערך אפיים, היחסים בין איש ואישה. כעת קדמנו למאמרים אה, על טהרת המשפחה, דיברנו פעם שעברה על תפקיד האישה, כן, שהאישה יש לה צד שהיא רצו ושוף בחיי הזוגיות. מה הכוונה רצו ושוף? שהיא מצד אחד אצל האישה, אה, זה רואים, כן, בעיקר אצל זוגות צעירים, מקום שבו האישה היא ברצו גמור כלפי הבעל, כן? היא באיזה, כן, היא כולה עם הבעל, כן, אמרנו שהיא משנה את שם משפח שהיא, כאילו, כל דבר בעלי, בעלי, כן? גם אצל גברים רואים את זה, אבל מפן אחר, כן, שהאישה, יש לה מצד אחד כליה, כן? כלה משון כליה גמורה כלפי הבעל, רצון אה, להתקלל כולה כל, בתוך רוח מצנה שני, באופן מתוקן, כן? הרבה פעמים כשהרצור והשוב לא מתוקן, זה באמת, ראינו שזה גורם, גורם מיוחד לבעיות נפשיות, אבל כשזה באופן מתוקן, אז שוב חזרה, כן? מה הכוונה? אמרנו שיש רצור כלפי הבעל, כן, שהאישה... הולכת כלפי הבעל, מתקלט אליו, ומתוך הרצון המתוקן הזה יכולה להביא בעצם כשהיא הולכת כל כולה, כן, בתשוקה גדולה לבעלה, כן, הולכת על בעלה עד הסוף, מתוך זה, היא, באופן מתוקן היא גם עושה שוב חזרה, כן, גם מולידה ילדים הילדים וחוזרת חזרה לעולם. וזה אמרנו, בקיצור אפשר... לצפות בשיעור האחרון שלנו, בשיעור הקודם, ובאמת אה, אה, להרחיב במה שדיברנו. כעת אנחנו רוצים אה, לדבר על אה, תפקיד הבעל, כן? כמו שיש תפקיד לאישה, כמו שיש לאישה יש לה מציאות חיים מסוימת, כן? גם, גם לבעל יש אה, מציאות משלו, ואנחנו רוצים לדבר עליה ולהסביר אה, אותה. אז הרב מדבר על זה שהאיש תפקידו זה נוגע ואינו נוגע. מה קורה נוגע ואינו נוגע? בקיצור, נוגע ואינו נוגע, נוגע זה שמצד אחד יש צד שבו האישה, אה, אה, שבו האיש, סליחה, אה, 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 כן, הוא נוגע במציאות, הוא חלק מהבית, הוא, הוא ממש משפיע על הבית בצורה אה, אקטיבית. מצד השני, יש לו גם שלב שהוא מתרחק, כן, הרבה אפשר להגיד שיש איזה ריחוק. זה לא ריחוק, זה שהבעל מרגיש שכעת זה לא זמן טוב, כי אם הבעל מרגיש שאם הוא יהיה על זה בצורה אקטיבית, הבית יקרוס, בסדר? זה, זה, זה דיון ארוך, ואנחנו ננסה קצת לפתוח אותו ונדבר עליו, ועלת השם, ב... היום, בלימוד שלנו היום. אז אנחנו מתחילים, כי מנגן אנחנו קוראים את המאמר ואנחנו מסבירים, ככה נכנסים למאמר כל פעם בקריאה ולאט לאט מסבירים אותו. אז נוגע ונוגע מצד האש, אנחנו בעמוד ע' בספר ברית הנישואין. הבעל לעומת זה, כן, לעומת האשה, מתנהג באופן נקרא בקבלה ובחסידות נוגע ונוגע, יורד ועולה, מרחף על קינו, כן, כמו שכתוב בפסוק אה, אה, בספר דברים, כנשר כן, ירקינו על גוזליו ירחף, כן. משווים פה את הבעל ממש לנשר, כן? כשהנשר מגיע להאכיל את הגוזלים שלו, אז הנשר הוא גדול, כן? הוא כאילו מקיף את כל הבית, מחבק את כל הבית, וכשהנשר מגיע, אז הוא לא נוחת על הקן בבת אחת. למה? מה יקרה אם הוא ינחת על הקן בבת אחת? הקן יקרוס, הקן יתפרק, אלא הוא מגיע והוא לאט-לאט, כן? יורד לאט-לאט, מסמן שהוא מגיע, אומר שהוא מגיע, ולאט-לאט נכנס לתוך הבית, כן? אומר, אותו דבר זה גם הבעל. הוא כשהוא מגיע, כן, הוא, הוא נוגע בין נוגע, הוא מרחף, הוא לאט לאט נוחת. הוא כל הזמן חש, בסדר, חש את המציאות. נוגע מרמז לכך שהוא מגלה אהבה גדולה ביותר לאשתו ודאוג לכל צרכיה. אינו נוגע מרמז לכך שהוא יודע מתי לסלק את צומדי האדמות של אשתו כדי להשאיר לה מקום לנשום ולפעול. כי מצד אחד הבעל הוא נוגע, הוא כל הזמן מנסה לעורר את האהבה אצל אשתו, להכריע את הקשר, כן, אנחנו יודעים של הרי תפקיד משמעותי בקשר הזוגי הרי על הבעל. Uh, כן, הבעל הוא זה שיכול ממש לתת את המקום ולהחיות ולהפרוע את כל הקשר. הוא, הוא חי את האבה, הוא חי את המציאות, הוא יכול להוריד את אשתו, כן, כמו שאמרנו, שזה תפקיד מיוחד של הבעל. מצד אחד. אבל מצד שני, הבעל גם יש לו גם חוכמה, כן, הבעל, ואם אין לו חוכמה, הוא צריך לראות את החוכמה הזאתי, אה, אה, לדעת מתי הוא כבר מעמיס, נגיד מעמיס על הקשר, כבר, כאילו משפיע מידה על אשתו, שזה כבר נהיה עול, בסדר? שזה כבר נהיה משהו שלא נרצה, משהו שהאישה לא רוצה. יחד עם זאת, הבעל לא מתרחק במידה שנגרום לאשתו לחוש כאילו הוא מתנכר לה ואינו דואג לו יותר, כן, גם כשהבעל מתרחק, כן, כאילו, נגיד את זה בקיצור, מה הרבה פעמים יכול לקרות ש, ש, שבעל כאילו משפיע מדי על אשתו, כאילו יותר מדי נוגע באשתו, לא, לא, לא במובן, גם במובן הפיזי, כן, גם במובן הפיזי בבני זוג, אבל גם במובן הנפשי, במובן הפן היותר גבוה, כן, כשבעל יותר מדי, שאישה יותר מדי מרגישה את בעלה. אז הרבה פעמים קורה שהיא כבר לא מרגישה עצמיות משל עצמה. ואז הבעל צריך באמת להתרחק טיפה. מה זה להתרחק זה, הבעל, הבעל עם חוכמה יודע תמיד להתרחק בצורה שמצד אחד הוא יהיה רחוק וייתן, יפנה בעצם מקום לאשתו. כן? כמו שתמיד רואים שכשהבעל מגיע הביתה, אז פתאום אבא יגיע הביתה, ועכשיו אבא זה רשע הבית, אז הבעל, הבעל חכם יודע גם להגיד, אבא הביתה, ויש פה גם את אמא. כן, הוא יודע לפנות הוא כל הזמן, גם כשהוא מתרחק, הוא לא מתרחק ונעלם, הוא מתרחק ומשגיח תמיד לראות שהמציאות לא נשברת. אדרבה, היא מרגישה היטב את אמתו, המתמד והזדהותו בהזדהותו עמה, ואפילו בעת שהיא עסוקה במשומת היום-יום ההפרעות ביותר, לפי זה הנטייה הגברית נראית כדבר והיפוכו. נוגע ולא נוגע. בסדר, אז הסברנו עד לפה. את הנדיעה הגברית הבסיסית שנוגע בנוגע, שמצד אחד הבעל הוא כל כולו בתוך הבית, וכל כולו יכול להשפיע ולשן בבית ולחיות, וממש שהבית זה הבעל, כן, שהבית זה הזוגיות של המשפחה, ומצד השני הבעל יודע גם להתרחק ולהגיד זה לא אני, לפנות את המקום שלו למישהו אחר, לאשתו. התורה מייחסת להתנהגות תומה לנשר, את אהבתו הרבה לגוזלם בר, ברוחפו מעל כנו, קינו. מתוך זהירות שלא להעמיס את מונוקו במשקלו עליהם, כידור שיהיה לו מעכם, כן, זה מה שאמרנו. שה, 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 שהנשר, מצד אחד הוא, הרי הוא מאוד אוהב את הגוזלים שלוחנו, ואני אוכל, וכשו, הוא, נוחד, נוחד לבטחת, שלו, אוכלו לבין האוכל, וכשהוא נוחת, הוא לא נוחת בבת אחת, על מנת שלא לשבור ולהעמיס על הקן. כן. עכשיו הרב קצת עובר איתנו מושגים של קבלה, ואנחנו נסביר אותם בקיצור, אבל זה בשביל לתת אותיות, כן, יש הרבה, הרבה דברים שאנחנו לא יכולים להסביר בשפה שלנו, לכן כן, הארי, למה הוא כתב שפה? הוא כתב שפה בשביל שהוא יכול להסביר דברים. אז אנחנו מתחילים. התהוות עולם האצילות, כן, אני יודע שיש לנו ארבעה עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אצילות זה העולם הכי גבוה, כן, עשייה זה העולם שלנו, העולם התחתון שלנו, תחתון למטה ממנו. זה העולם הנגלה לנו, האצילות זה העולם שבו הקדוש ברוך הוא התחיל להאציל לברואב, כן, העולם של עוד דרגויות בקבלה, אבל כאילו, שבו הקדוש ברוך הוא מוצא לך, נוגע, אבל לא נוגע. התהוות עולם האצילות יודעי השם יתברך, אצילות מלשון ההצלה וההפרשה, וגם מלשון אצל העולם הקרוב הקדוש ברוך הוא, משקפת אף היא את הדגם, את הדגם של נוגע ונוגע. כן, גם עולם האצילות אפשר ללמוד דרכו, הנוגע והנוגע. כדי להתחיל להציל את מקורות המציאות, כן, כדי, כדי לברוא את העולם, כן, כמו שקוטו פה, הכלים של עולם האצילות, כדי... אם נסביר את זה יותר, יותר אחורה, יותר פשט, כל עולם, כן, ככל שהוא יותר גבוה, כן, האצילות, ואז הבריאה, ואז היצירה, ואז העשייה, כן? ככל שיותר קרוב לאצילות, העולם הוא פחות נגלה לנו באיזשהו מקום. הוא יותר מקורב לקדושבוך. הקדושבוך הוא הוא יותר נגלה בו, כן? בעולם האצילות הקדושבוך הוא לא גלוי, כי אם הוא היה גלוי, אז תמיד זה סוגיה הוא ארוכה בחסידות, כן? אבל אם הקדושבוך הוא היה גלוי בעולם האצילות, אז ברגע שהקדושבוך הוא גלוי, אז ממילא אנחנו היינו מתבטלים לגמרי, כן? אז אנחנו אומרים שבעולם האצילות הקדושבוך הוא אינו גלוי. אבל שם מתגלה שהוא זה שייבא אותו באיזשהו מקום, כן, הוא יותר מקורב, שם הוא כבר רצה, הקדוש ברוך הוא ברא את עולם האצילות, ולכן אנחנו מרגישים יותר קשר לקדוש ברוך הוא בעולם האצילות. ולאט לאט עולם האצילות בורא את עולם היצירה, והעולם היצירה בורא את עולם הבריאה, ועולם הבריאה בורא את עולם העשייה, כאילו, זה שלב אחרי שלב שנבנה, ותמיד עולם העשייה קשור לעולם האצילות. עולם בעולם העשייה אנחנו לא רואים זאת, אך זה קשור. היה השם צריך כביכול לסייק עצמו, כי זה שם מקום פונה עבור מציאות בעולם האצילות, על מנת שהעולם לא יישבר, ועל מנת ש ש שהוא, שהוא יוכל להוות עולם, הקדוש ברוך הוא ברא את עולם האצילות וסילק עצמו מעלה. ובכל זאת הכלים הנאצלים אינם חשים לרגע שהשם סילק עצמו באמת, כן? בעולם האצילות אנחנו לא, לא מרגישים שקדוש ברוך הוא סילק עצמו. ככה זה קרה, אבל אנחנו כל הזמן מרגישים את הקשר של הקדוש ברוך הוא בעולם האצילות. כלומר שבאצילות מורגש שאין לה צמצום אוכל חסר וחלילה, לתת רפונים מיני ממש ואין לך דבר חוץ ממנו. הם חשים את קרבתו תמיד, וכך אין להם קיום תעודתי נפרד, כן? האורות, אפשר להגיד, כן? האורות של העולם האצילו תמיד מרגישים את הקדוש ברוך הוא, תמיד מרגישים קשורים אליו. אצל אחד ארצית שני, הוא לא שם כן? כי הוא סילק עצמו מעלה, אבל עדיין משפיע כל הזמן, כן? קשור כל הזמן לעולם. לאחר מכן, בפריעת העולמות התחתונים יותר גדל העיניון נוגיה של השם נותנת לעולם תמיד קושיים, הקדוש ברוך הוא בראת העולם, אנחנו לא מרגישים אותו. כי בכלל יש עבירות. לא באמת חטאים הרי הייתי אומר שלא יהיה, אם הקדוש ברוך הוא פה, ואני רואה אותו מול העיניים. אבל לצערנו אנחנו לא רואים אותו מול העולם, כי אנחנו, לצערנו, לשמחתנו, כל אחד ייקח את זה איך שהוא רוצה, אבל הקדוש ברוך הוא ברא עולם שהוא נסתר, כן? שהקדוש ברוך הוא לא נגלה פה באופן ישיר, כי הוא רצה, כן? מה זה הוא כי הוא רצה? כי הוא רוצה שאנחנו נגלה אותו בתוך המציאות הזאת. ואף על פי חיי יש ספק עדיין נוגע. כי אצילות היא שהמגד אמר לג'מאר, האצילות היא גם מחדו-אצילות, כן? שגם כאן אצילות, כן? בגלל שהעולמות קשורים זה בזה, כן? ואין ניתוק בין העולמות, אז האצילות אמנם היא באופן נסתר כאן, אבל גם כאן אצילות, גם כאן הקדוש ברוך הוא חי. אלא שעל מנת לחוות זאת בפועל נדרשים אמצים מכוונים, אבוי מצד אותה נשמתם לשאול בגופים בעולם הזה התחתון, כן? אומר, הקדוש ברוך הוא, הנה סיפה שנייה סליקו ונוגע ונוגע בנושא הזה. הקדוש ברוך הוא בעולם האצילות אינו נוגע, הוא אינו חי בעולם האצילות, אבל בעולם האצילות מתגלה ביתר קלות אה, אה, המקום הזה של הקדוש ברוך הוא שהוא נוגע, כן? מה הכוונה? שאנחנו מרגישים הרבה יותר הקדוש ברוך הוא בעולם האצילות, למרות שהוא לא קיים. עכשיו, מה זה שהוא לא קיים? הוא קיים, הקדוש ברוך הוא ינוגע, אבל הוא לא נגלה לעינינו במצב שלא נוגע, הוא כאילו סילק עצמו מעלה, זה כמו שאבא... אה, אה, כל הזמן ישפיע בבית, למרות שהוא לא נמצא בבית, כן? בבדיחות אפשר להגיד לך, כמו שאבא יחזור. זה בבדיחות הדעת, אבל יש בזה משהו אמיתי, כאילו, האבא נותן משקל, נותן חיות, בעיקר בין בעל ואישה, כן? הרבה פעמים אפשר להגיד ש... שהאישה נשענת על הבעל באופן הזה, כאילו שיש לה... הבעל נותן לה כוחות. אפילו, יכול להיות שהוא רחוק ממנה פיזית, יכול להיות שהוא רחוק ממנה מחשבת, יכול להיות שהוא רחוק ממנה גם נפשית. אבל יש משהו בבעל שהאישה יכולה להסמך עליו, להישען עליו. באופן דומה יכולים לנו להבין את המימרה של חז"ל בעניין הנכס המתוקן וראוי באשר לתחפים הפנימיים, כן, באשר ליצרים, יחסי בני הזוג וגידול ילדים, כן, יצר אישה ותינוק, הרב כותב פה, שלה אמרו חז"ל, כן, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת, כן, שזה אפשר גם על עבודת היצר, גם על האישה וגם על תינוק. יסוד חיוני בחינוך ילדים הוא שההורים נראים זה, יצא לי כמה פעמים לדבר על זה גם עם הרב יתן גלעדי, גם עם עוד כל מיני, אפשר להגיד, משפיעים באנש, על חינוך, בעיקר הנוער, אבל יסוד הזה הוא יסוד שאפשר להגיד שהוא מאוד מאוד יסודי. עכשיו, יש דיוקים לכאן ולכאן אצל כל אחד, וכל אחד יש לו את ה, איך אומרים, עוד עבודה בתוך הדבר הזה, אבל יש פה יסוד מאוד מאוד חזק בחינוך. <away> <works> mmm -hmm -hmm -hmm> יסוד חיוני בחינוך ילדים הוא שההורים נראים לפעמים כאילו סילקו עצמם מילדיהם. על מנת שהילדים יהיו מודעים לקיומם בנפרד, לעצמאותם. כן, מה קורה בגיל ההתבגרות? באופן פשוט. הילד מגלה עצמאות. כשהוא מגלה עצמאות, הוא רוצה, כן, מגיע הנפש הבאמת, ברוך השם. וכאן מתגלה שהילד רוצה ואומר, אני רוצה לחיות, אני רוצה להיות עצמאי. וכאן הפעמים קורה דבר שההורים לא נותנים לעצמיות הזאת לקרות, כן? במודע או שלא במודע. עכשיו, זה שהדבר הזה קורה, הוא קורה. זה שהדבר הזה נצרך, בסדר, זה כבר דיון אחר. אבל לדעת שיש מקום שבו מצד אחד אנחנו יכולים לפנות מקום לילד, כן? אנחנו יכולים לתת לו מקום להתבטאות, מקום לחיות. ומן הצד השני, אנחנו כל הזמן משגיחים את זה. אנחנו לא מתחכים אלינו, מתנתקים, אומרים, כן, מוציאים אותו מהבית. אלא אנחנו מצד אחד נותנים את המקום שלו, בונים אותו את המסגרת. אבל השני אנחנו כל הזמן, כן, מתי ולא מתי, זה נקרא. נוגע ולא נוגע. חלמתו של דבר, נוכחות ההורים היא מתמדת, וכך גם דאגתם לילדיהם במקביל. חלק מתהליך התבגרותם של הילדים הוא להיות מודעים לנוכחות נושאי תפחים של ההורים, נוגע ונוגע, כן, בסוף, בסוף, ילד בא להתחתן. אם לא ייתנו לו את המקום המשוחרר הזה, כן, אתה אומר, ועם הם... זוג הצעירים שקוראים להם תלויים בהורים, כי לא נתנו להם לימוד של נוגע ומה נוגע. כאילו, בסוף, נוגע נוגע, זה דבר טוב. זה שההורים מת... מתנתקים מהילדים זה דבר טוב, זה דבר טבעי שהילד נזק מהוריו ובאופן מדוקן הוא קורה כשההורים מצד אחד מנתקים את צם הילדים, אך מצד השני מחוברים אליהם. עכשיו, אפשר להחליט את זה בהרבה פינות, בהרבה נקודות, בסדר? אנחנו רק באים לתת פה את היסוד הזה. על פי זה נוכל לבאר... סליחה? סליחה? על פי זה נוכל לבאר גם את הפסוק שמאלות תחת לראשו וימינות וחבקני, כן? שהרב רוצה להוסיף פה עוד איזה יסוד בחינוך, יסוד נפלא, שהוא... אה, אה, רוצה לדבר עליו. הביטוי תחת לראשי מתפרש כך, ידו תומכת תואתי עצמית לעומת זאת בחיבוק מקיפה את גוף האהוב מסביב, כולל אפילו את צידו האחורי, המסמרת לך של הנפרדות וכך יכול גם הצד הזה להגיע לתודעה של קרבה אמיתית. כן, הוא בא להגיד פה על הביטוי שמאלות תחת לראשי במדח עבקנית, שאומרת יש שמאל דוחה וימין מקרבת, גם בחינוך, גם בזוגיות, גם בתינוק, כן, גם, גם ביצרי, גם בהכל, שיש לנו את כאפיה ואתהפכה, זה מילים בחסידות. כן, שזה לכפות את המציאות, שזה ליד שמאל, ליד כן? שמאל זה גבורה, שאני אומר, מצד אחד אני כופת על מציאות, אך מצד אחד אני אומר שזה שמאלות תחת לראשי, הרב כותב פה בהערה נפלאה, תחת לראשי, זה תחת, כן? מגיע בעיטה מגיע סליחה, בא לכפות את המציאות, בא מצד הדין, כן, מצד אפשר להגיד למקום השמאל דוחה ומקרבת, אבל אני בא, הדבר הזה, לתמוך במציאות, כן, ניתן, ניתן דוגמה בזוגיות. למשל, יש בין בני זוג, יש, יש, אפשר להגיד, כן, נושא לא בטור, בסדר? יש איזה דילמה ביניהם. שהבעל מרגיש, הבעל או האישה מרגישים מאוד מאוד לא בנוח. אנחנו מדברים פה על הבעל, וזה גם יותר נכון לבעל, כי הבעל יותר תוקף את המציאות, יותר חובש את המציאות מאשר האישה. הבעל עצבני על אשתו, בסדר? אז באופן לא מתוקן, מה יקרה? הוא יבוא ו... אפשר להגיד, כן, הוא לא, לא פיזי, אבל בהסבר הוא כאילו דוחף בשתי ידיים, מרחיק את האישה ממנו ומנסה, א, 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 כן, בשביל לתקן אותה, הוא כאילו, הוא במקום שמאל תחת לראשי, הוא דוחה בשמאל, כן? שמה שמאל תחת לראשי? שאני מצד אחד אני דוחה, אבל אני לא דוחה ככה, אני, אני דוחה עם תמיכה, כן, אני אוהב כדי לברש כאילו תמיכה מתחת לראש, תחת לראשי. אני מניח את הראש מתחת ואני עוזר לו לקום כלפי מעלה. ואם אני לא תחבקני, שאני, מצד אחד אני, כן, אם, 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 למשל, מצד אחד אני נכנס מלמטה, אך מצד השני, אני מחבק מלמעלה, אני עוטף את המציאות, כן, שזה הבעל, שמצד אחד הוא, כן, הוא, הוא נכנס מלמטה באופן לא נראה, באופן נסתר, כן, הוא כאילו תומך, אבל באופן טיפה מרוחק, הוא מעלה את המציאות כלפי מעלה, ומצד השני, אם אני לא תחבקני, אני עוטף את המציאות, מחבק אותה חזרה אליי, כן, ש... אפשר, כל אחד יכול לקחת את זה לחינוך ילדים, שזה אחד הדברים הנראים ביותר, ולזוגיות בכלל, כן, וזה מן זוג. ובכן, המצב בשני הפרקים האלה הוא כי כל אחד מבני הזוג מבטא אהבה באופן עמוק, אם כי ייחודי לו. לכל אחד מבני הזוג יש אופן של ביטוי אהבה, כמו שאישה זה רצוב השוב, אצל האיש זה נוגע ואין נוגע. הרצוב השוב של האישה גלו יותר לעין, כן, שהאישה מתכלה, כן, כלפי בעלה, הוא ומצד אחד חוזרת לידים, אצל האיש הוא טיפה יותר סתר, שהנוגע והנוגע של איש יותר מרומז ובלתי נראה. כן, שלא תמיד אפשר לראות את זה במציאות, כן, הרבה אפשר, וואו, מתרחק ממנה, הם לא חיים, לא. כן, השיח הזוגי הזה, השקט, הקו הזה, הגל הזה, בין בני זוג, הוא רבה בכל שקט. בין הדברים שנכתבו לעיל קיבלנו הבעיה נוספת במותם של יחסי שלום ואמת, וכיצד טבעו של האיש תורם לכוונתנו רכונית הראויה של חוויותיה הבלתי נמצאות של אשתו, כן, דיברנו על זה הרבה פעמים ש... האיש, התפקיד שלו זה בעצם לגלות את אשתו, כן, האישה עוזרת לאש להתגלות בזה שהיא גורמת לו לגלות אותה הוא בעצם מוציאה ממנו כוחות חדשים של גילוי ובתוך כך הוא מגלה אותה והיא מגלה אותו, כן, דיברנו על זה כבר בעבר שאצל האיש והאישה יש כל אחד כוחות טמונים לגלות אחד את השני. בעמודים הבאים, כן, ברצינות השם בהמשך, נרחיב מעט בנושא המחזור החודשי של האישה ובדרך אשר בה יכולים בני הזוג את צמיחה רוחנית של ממש השם בעזה כן, כמו שהמאמרים פה עכשיו, החלק הזה בספר נדבר על תעת המשפחה. השם בשיעורים הבאים אנחנו נדבר, הרב אה, כבר נכנס פה אה, למושגים חדשים שנקראים הכנעה, הבדלה והמתקה. כן, הוא מסביר שימי הכנעה, הבדלה והמתקה, ימי הכנעה זה זמן אדם, הבדלה זה זמן הבדיקה, והמתקה זה הזמנים שמותרים. אז הרב כבר מתחיל לדבר פה על ה... כן, כל זמן וזמן, ומה אנחנו לומדים ממנו, ומה ההתעסקות בו, ומה, ומה החיזוק. אז בעזרת השם, שנזכה, כן, מתוך הלימוד, שנזכה אנחנו הבעלים, בעזרת השם, לנוגע ולא נוגע, מתוקן למציאות, של לשמאלות תחת לראשי, ומנה תחבקני. יום טוב.